שאלתי אם נפלו, אז הוא בטוח הוא שצריך את זה. לא. אמרתי לו שהסדרת את זה אחרי לגמרי קדימה? כמה עבודות שהייתי מפנה לגמרי לקחת הביתה. קקטוסים, סטייל פרידה קאלה. זאת יותר מדי נציונליסטית. עם הדגל. אני אעבור על כל אלה מזהה את אלה שניתח. אני אתן להם חיזוק. אני כבר נתתי לחלק חיזוק, אז אני לא חושבת שזה... אני באתי ביום חמישי חצתה יוכל על הזמן, אז איך עשי לצעיס? נשמתי פשוט החבל, תמיד לא היה פשוט. חצי מהפרק הרוב, שמתי לי אחרי חדש. החבל לא נשאר אפילו כבר. זה כמו ג'ני פה. כן. יגאל, חקרת. הריסה ביקוש, מה שומע? שמעתי שאתה לא מצליחה. לא, אני רק מחפשת. עכשיו בטלפון, ואז היום, ואז אני שמעתי את הסרט הם ראו ב... לא, אני הייתי במסיבת עיתונאים ביום חמישי. חברים, תתכבדו, עוד 10 דקות אנחנו רוצים להתחיל. עוד 10 דקות זה ייגמר? ואחר כך באה בעצם והיא התחתנה. אז הוא היה בעיקר אם יש צולים ציפור, זה מה שהופך כאן להתרגל להרבה.
פתק של מלאני. תעשי כוסי. מה שיש לסופר? אנחנו מתרגשים לארח אתכם כאן בתערוכה. אם אפשר קצת שקט. תערוכה שעמלנו עליה יותר מ4 חודשים. התחילה כמו הרבה דברים בצליעה. לא ידענו איך זה יתקדם, אבל בסופו של דבר אתם רואים את התוצרת כאן. מצאנו 45 יוצרים ו55 יצירות. 34 יוצרים, לא? לא, לא, לא. לא. יאללה, בסדר. זה צמח מ-52 ל-55. דניאלה, יש אינפלציה. כן. האמת היא שהקשר שלי לאומנות, עם קצת אפשר הומור, אני למדתי בנתניה בית ספר דתי, והייתה איזה מורה לציור שלא בדיוק למדתי אצלה, ולא האמנתי שפעם אני אעסוק בנושא האומנות, אבל ב4 חודשים האחרונים התמסרתי למבצע הזה, ואת התוצאות אנחנו כולנו רואים כאן. מה שאנחנו רואים כאן זה יצירות של אומנים על פי ראות עיניהם, איך הם תפסו את גולדה. כשהתחלנו באירוע אז עשינו במרץ סדנת יצירה פה לאומנים, אז היו מעטים, ובעצם אני סיפרתי את הסיפור של גולדה. גולדה, מי שלא יודע, הבת שלה הייתה ברביבים, הגיעה לרביבים ב-1945, וגולדה מאז, מראשית הדרך, כשהם גרו במערה במצפה רביבים, גולדה הגיעה לכאן וראתה במקום הזה את התקווה הגדולה. היא האמינה שמכאן יצמח דבר מאוד גדול, ודרך אגב, חשוב להזכיר שגולדה בעצם כשהגיעה לארץ היא הלכה לקיבוץ מרחביה, והיא מאוד רצתה לחיות בקיבוץ, היא מאוד אהבה את הקיבוץ. בגלל בעלה שלא רצה לחיות בקיבוץ היא עזבה, עברה לירושלים והתחילה את הקריירה הציבורית שלה. אבל כשביתה הגיעה לכאן, מה שהיא אמרה, מה שאני לא הצלחתי אישית במרחביה, שמאוד רציתי להישאר, זה חזר אליי בעוצמות אחרות ומפתיעות פה ברביבים עם המשפחה. מבחינתה, כשאומר משפחה, כל רביבים הייתה משפחה. כל החברים וכל בעלי התפקידים, והסתובבה כאן במדרכות כאחד האדם, וזה בעצם הקשר שנוצר. וכשאני קיבלתי להיות היושב ראש של עמותת גולדה ברביבים, אז חשבתי על כמה דברים שאפשר להנציח אותה, ואחד מהם זה היה עניין של דיוקנאות. אני כאן חייב לומר שכבר בראשית השנה חשבתי על ההקשר של יום הכיפורים. אמרתי, כשנגיע ל50 שנה ליום הכיפורים, זה יהיה נושא מרכזי וגולדה תהיה במרכז, וצריך לראות איך אנשים רואים אותה. אז מה שאתם רואים זה מה שאנשים, ככה אנשים ראו את גולדה, ואני רק רוצה לציין, ואלה שאני לא מציין אותם ברגע זה, לציין אותם בפעם אחרת. יש כאן שתי קבוצות מאוד משמעותיות. קבוצה אחת של אומנים ויוצרים מהנגב, גם מרמת נגב, אבל גם מהסביבה, גם ממיתר וגם ממגן וגם מישע וגם מדקל ומקומות שונים, ואני מודה לכל אותם אומנים גם מרביבים. גם, ודאי,
ודאי, רביבים, משאבי שדה, אז אני לא אומר יותר שמות, תכף תגידו לי מה לא אמרתי. אז זאת קבוצה אחת, בתוך הקבוצה הזאת יש איחוד גדול לשלושה אומנים מירוחם. היה חשוב לי מאוד שיהיו לנו אומנים מירוחם, ותודה למירה שלקחה על עצמה את הדבר הזה, וגם באה לכבד אותנו יחד עם יוליה בערב הזה. והקבוצה השלישית המאוד משמעותית, אחר כך גם תשמעו עליה מאלה, זה קבוצה של עולים מרוסיה ואוקראינה, שאלה לקחה על עצמה תפקיד של להיות מלווה שלהם, של היוצרים הרוסיים, והיא בעצם מצאה את אותם יוצרים שעשו כאן יצירות. יש 12 יצירות של יוצרים מרוסיה ואוקראינה, והמכלול הזה לטעמי הוא מרתק. אני לא אובייקטיבי, אבל גם אני שומע תגובות מאנשים שהיו פה ביום שישי בערב, ואני חושב שזאת שמחה גדולה להצליח את ההצלחה הזאת. רק עוד הערה אחת שאני לא אשכח, שזה קשור יותר לסרט שיהיה אחר כך. היוצרים, כמו שאמרתי, מצאנו להם מקום, נכנסים עם בני זוגם בחינם. מי שלא בתוך הקטגוריה הזאת, אז כאן, ולא קנה כרטיסים, אז כאן מוכרים כרטיסים. אז זהו, אז תודה לכם, אני רוצה... סליחה, באר שבע, אמנם בצפון היא לא נחשבת, אבל עכשיו לא לציין את באר שבע? ציינתי את כולם, גם באר שבע, מצטער אם לא אמרתי באר שבע. תודה רבה. יאללה, אני אעשה רשימה, אני ידעתי שאסור לקראת רשימה. לא עכשיו, אחר כך. להמשך, יש לנו פה סדר. עוד מעט, מיכל עוד מעט. אני מזמין את מריה, מנכ"לית של המועצה לשימור אתרים מחוז דרום, שהייתה איתנו בכל האירוע הזה ועזרה לנו מאוד. מריה. רק תיקון קטן, לא מנכ"לית, מנהלת מחוז דרום במועצה לשימור אתרים. וואי, היום אני נופל על המשהו. אז אני מנהלת מחוז דרום במועצה לשימור אתרים. ואני ממש שמחה להיות כאן הערב, תודה רבה יגאל. ערב טוב וברכות לכל הנוכחים. יגאל צחור היקר, שמנציח את זכרה של גולדה ומנחיל את המורשת שלה. מנהל ארכיון גולדה ברבבים ומחבר הספר גולדה האחרת. היוזם והמפיק של התערוכה והאירוע הנפלא כאן הערב. נציגי המועצה האזורית רמת הנגב, חברי קיבוץ רבבים, יוצרים ויוצרות יקרים, מכובדיי כולם. אני שמחה להיות כאן היום בערב פתיחת התערוכה לרגל 125 שנה להולדתה של גולדה מאיר. הדמות הייחודית בהיסטוריה הציונית ובהיסטוריה של מדינת ישראל, אשר בחרה בחיים מלאי עשייה ופעילות למען המדינה ובשירותה. אך מי הייתה גולדה באמת? איך ניתן לתאר את הדמות שלה? האם דרך הפעילות הפוליטית בלבד? הסרט שיוקרן כאן הערב יציג פרק אחד בחייה של האישה שהייתה המנהיגה הראשונה והיחידה שהייתה לראש ממשלה עד היום. הפרק הקשה בחייה ככל הנראה, שקרה לפני 50 שנה, מלחמת יום הכיפורים. פרק זה, שבא לידי ביטוי גם כחלק מהדיכאונות המוצגים בתערוכה, היה פרק דרמטי בתולדות המדינה ובתולדות חייה של גולדה. אך לגולדה היו צדדים רבים, פנים רבות ועשייה רבה שהיא עשתה באמונה שלמה מתוך נחישות ואהבה למדינה ולעם היהודי, למען הקמתה ושגשוגה של מדינה שוויונית וצודקת. היא הייתה שותפה בהקמת מוסדות מכוננים ושירתה את הציבור במשך כ-60 שנה בתפקידים שונים בממשלה ובמוסדותיה. על אף היותה האישה בתקופה בה נשים לא זכו ליחס שווה בין גברים, ראתה את עצמה גולדה כשווה בין שווים. בין אם בשיחה עם מנהיגי ממשלות אחרות, ובין אם בשיחה עם חברי קיבוץ רבבים. אחרי פרישתה מהפוליטיקה ביקרה גולדה את ביתה שרה בקיבוץ רבבים, והתקעה את הקשר שלה למשפחתה ולקיבוץ. קווי דמותה בזיכרון הקולקטיבי הישראלים אינם זוכרים את העשייה שלה לאורך עשרות השנים הראשונות של המדינה, בהן תרמה ועשתה רבות. אז מי היא גולדה? כיצד היא קיבלה את ההחלטות? במה האמינה?
היום במבט לאחור אנחנו יכולים ללמוד המון מההיסטוריה על תרומתה למדינה, ולא רק להתמקד בפרק מסוים בחיינו. אנו במועצה לשימור, כגוף האמון על הנחלת המורשת ושימורה למען הדורות הבאים, רואים בדמות המיוחדת של גולדה אחת הדמויות המרכזיות והחשובות בתולדות המדינה, ורואים בסיפורה האישי שהתרחש לפני שנים לא רבות את השפעתה על העבר, ההווה והעתיד. כאן בתערוכה מופיעים דיוקנאות גולדה של אומנים שחקרו ולמדו על גולדה, על מנת לתת ביטוי אישי לאיך הם רואים אותה, כל אחד מנקודת המבט האישית שלו. אבל דיוקן של אישה שאיננה עוד, המבוסס על סיפורי העבר, האם יכול הוא באמת לתאר בתמונה אחת את כל הפנים של אותה דמות מיוחדת במינה? האם ניתן לתמצת את חייו של אדם לכדי דיוקן אחד? כנראה שלא. התערוכה מורכבת מכמה פרקי חיים של גולדה מאיר ונותנת לנו רק הצצה לנקודת זמן כזו או אחרת שבה גולדה נכחה. אני רוצה להודות לכל מי שעמל ועזר בהקמת התערוכה והפקת הקטלוג שאתם ראיתם כאן, שיצא לרגל פתיחתה. ראשית ליגאל היקר, היזם והמפיק, שרית לייזרוביץ' שיצרה ועצבה, לרוני ובוריס ממחלקת הפרסומים במועצה לשימור שעזרו בעריכה והגה, וכמובן לעומרי שלמון, מנכ"ל המועצה לשימור אתרי מורשת בישראל, שמכוון, תומך ונהנה בחיוב לכל פנייה לסיוע ותמיכה בשימור המורשת המוחשית והלא מוחשית. אני מאחלת לכולם המשך ערב נפלא והמשך עשייה למען הנצחתה של גולדה מאיר. תודה. שרית לייזרוביץ' סייעה לנו בהפקת כל היצירות ושותפה למחשבה איך אנחנו מוצאים את זה לפועל. אין דרך אחת לעצור תערוכה טובה, שכן כל תערוכה היא שונה. עם זאת, ישנם כמה עקרונות בסיסיים שניתן לעקוב אחריהם כדי ליצור תערוכה מרתקת ומעוררת מחשבה. התערוכה הזו היא תערוכה אחרת. כמו ששמעתם, התערוכה שפנתה לאומנים שונים בבקשה אחת לצייר את גולדה, כפי שהם תופסים אותה. לאור זאת נוצרה תערוכה תמטית המחולקת לפי נושאים, סגנונות וחומרים. אתם תראו פה מגולדה הצעירה לגולדה הבוגרת, שלל חומרים ומרכיבים. זה רק חלק ראשון. אני מקווה שיום אחד נזכה להקים מוזיאון שלם שיוקדש לגולדה ופועלה כי מגיע לה. זה הכל. תודה רבה לכולם. תודה רבה למי שנתן לי את החלק לקחת פה יוזמה. החל ממריה מצרפי כמובן, יגאל היקר וכל צוות רביבים. תודה רבה לכולם. תודה שרית. הגשמתם לי חלום. תודה לכם. תודה. דניאלה מלר, אוצרת. אני לא עוצרת, אני אומנית. יוצרת. אומנית. יוצרת זה בסדר? אומנית, כן. אומנית. מיתר, באמת תרמה מידיעתה, מרצונה, מהאנרגיה האדירה שיש לה. היא עצמה צעירה כאן. 3. נכון. ויש לה גם סיפור אישי מרתק שנמצא כאן בתוך הציור. דניאלה, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. אז אנחנו בעצם היינו אמורים להיות פה, אני והחברים שלי. יום אחד מצלצל אמנון, ואנחנו מבקשים, את יכולה לעזור, עושים תערוכה על גולדה, ויש לנו רק 15 ציורים, ואנחנו רוצים עוד 10. אם אפשר תוך שבוע, תשיגי לי אומנים שמוכנים. צלצלתי לכמה חברים, שלחתי לקבוצת חברות, צ'יק צ'ק תוך 2-3 התחלתי לשגר בוואטסאפ ציורים ליגאל. ואז אפשר עוד, יאללה חבר'ה, אפשר עוד, אז אחת עשתה 4, ואחת עשתה 3, ואני 3, ואחת עשתה 1, ואחת עשתה 2. בקיצור, 6 אומנים ממש התלהבו מהרעיון ועבדו, וזה היה כיף. וזה באמת, ולכן אנחנו נמצאים. ובאמת, כאילו, תוך כדי השיחות עם יגאל, שלא הכרתי אותו קודם, ולאט לאט, כל פגישה התאהבתי בו יותר, ועכשיו אני ממש אוהבת אותו, את החיוך המתוק הזה, והשלב, וזהו, והצעתי כל מה שאתה רוצה, אני פה, אני יכולה לעזור, ואז הזמין אותי ליום התלייה, לא בטהרן, אלא פה, ובאתי לתלות, אבל קלטת. והגעתי, והסתבר
כמות העבודות והדמיון בין העבודות, עוד פעם גולדה וגולדה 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 כזאת וגולדה קטנה וגולדה גדולה ואיך תולים כזה דבר, זה היה ממש כאילו לקח לנו איזה שעתיים מ2 עד 3.5-4 להבין בכלל מה יש לנו. ואז לאט לאט התחלנו מהקצה. הבעל שלי, יצחק מלר, אני לא יודעת אם הוא נמצא פה, תמיד הוא... הנה, לפי השפה הוא בסוף. אמרתי לו שהוא צריך בסוף הערב להוריד את התמונות. הוא עזר לי, הוא יודע. הוא עזר לי, וכצוות, שרית, וכצוות עבדנו, וזה היה נפלא. אחר כך הגיע איזה מלאך, שאמרתי לו, איפה היית כל היום? הבנתי שזה הבן שלך, שעובד בקפדנות, איפה היית? כי צריך כל כך הרבה דיוק וחישובים. בדרך כלל אני מחשבת עם סרגל, פה כל כך היה קשה שעברנו רק לפי העין. אתם לא תמדדו, נכון? מרחקים וזה. אוקיי, בכל אופן, בשבילי, גולדה, העבודה הראשונה שעשיתי כשאמרו לי, אז בא לי את העבודה הזאת. העבודה הזאת, אני קוראת לזה, כשהיום חשבתי על זה, מה הצגתי את זו, ושני אלה, זו באה מהראש. כאילו חשבתי על רעיון, דפדפתי בגוגל, מצאתי מדליה של גולדה, אז השתמשתי בה, ציירתי על בד פשטן, וזאת עבודה שיותר מהשכל. ואחר כך כשביקשו עוד עבודות, אז זה הכניס אותי לתקופה שהיא מאוד מאוד טראומטית לי. בשבילי מלחמת יום הכיפורים היא לא בפני עצמה, אלא היא המשך של... סיימתי קורס לבית ספר לאחיות כשסיימתי פרצה מלחמת ששת הימים והמשיכה עם מלחמת ההתשה. הייתי במחלקה נוירוכירורגית שקיבלנו מלא חיילים פצועי ראש, אני צריכה מים. מים מישהו יכול להביא? מלא פצועי ראש. ומלחמת ההתשה נמשכה לכאילו כיפורים. בשבילי זה משך אחד ארוך של דבר מאוד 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 קשה וטראומטי ולא קל. השתי העבודות האלה, בגלל שבשבילי זה משך, נזכרתי בעבודות שעשיתי לא ביום הכיפורים, אלא במלחמת ששת הימים, אלא על מלחמת ששת הימים לפני כמה שנים, כי ניסיתי לעבוד איכשהו על הטראומה שלי ולעשות כמה עבודות בקשר למלחמה שחוויתי בגיל 20. והזיכרון הכי חזק שלי, הייתי, לא מביא לי מים, ונדבק לי. מישהו מביא שם מים? אני חייבת טיפה. אז במלחמת ששת הימים, אני לא אאריך, במלחמת ששת הימים העמידו אותי כתלמידה בסוף שנה שלישית במסדרון הגדול, איפה שהפסל של בן גוריון היה, אלונקה ראשונה, וצפיתי להליקופטרים שהיו חגים, עומדים, מחכים אחד לשני. וידענו כבר לזהות בין הליקופטר גדול, סופר פרלון, והסיקורסקי, והבל. לפי הבל זה רק 2 פצועים או פצוע אחד, הסיקורסקי זה המון פצועים. וזה היה טראומטי לראות את זה בכל האלונקות. אז זה היה כאילו ההליקופטר והאלונקות. ופה זה שוב הליקופטר, זה הסופר פרלון שהוא קרוי על שם הדבורה, הצירה, ושוב יש פה הליקופטר. ואז הוצאתי את העבודות האלה ואמרתי, איך אני יכולה לחבר אותם לגולדה? כאן, אז תודה רבה, אביתי. שלום, מה שלומך? טוב מאוד. אוי, אבל למה שניהם חמים? כי אין לא מצב אחרים, דניאלה. לא, הם חמים. אין מים. אז פה אמרתי, כאילו אני שמה, לקחתי שוב מגוגל תמונה, הדבקתי, שמתי את התמונה ורקמתי עליה, וגולדה כזה, במצב הקשה, כל ההליקופטר הזה מעליה, והאלונקות יש בכל מלחמה. וכאן עוד ציור אחד שהצמדתי אותו לבטן שלה, שגולדה כבר לא יכולה והיא מתפטרת. מצאתי איזה ציור אחד, צילום שהיא נמצאת יחד עם דיין ועם עתיק, אז היא לא בדיוק התפטרה, אבל... וזה היה מאוד מרגש ומעניין להשתתף בתערוכה הזאת, זה לא נושא שעסקנו בו, ותודה רבה ששיתפת אותנו, ותודה רבה ששיתפת אותי. ושמחתי מאוד מאוד מאוד, ותודה לכולם. יצלמו אותי? אבא שלך קרים. רבותיי, קצת ריכוז, אנחנו תכף מסיימים. זה קר וזה חם.
אלא רויס. אני באה עם כל החברים. קדימה. אולגה? אולגה. אנחנו הגענו מתל אביב. דניאלה רוצה להגיד לך אנחנו באנו מתל אביב ואני לא אלן. ככה, אז ממש במקרה ולא במקרה אנחנו התחלנו לעבוד על תערוכה של גולדה, ואני כשהתבקשתי להגיע לרביבים, קודם כל חשבתי כמה זמן זה ייקח לי, ואז בעצם הדרך הזאת היא דרך מאוד חשובה. להגיע מתל אביב לדרום זה להגיע מעצמי לגולדה, ולתוך הגולדה בתוך עצמי. גולדה היא הגיעה מקייב, היא נולדה באוקראינה, אני גם נולדתי באוקראינה. והרצון שלי היה בעצם גם, הרצון של יגאל היה לראות גולדה, איך אנשים רואים אותה. לראות גולדה בעיניים של אנשים אחרים, של עולים. אז אני הבאתי, זה רק חלק מהאומניות שאנחנו באנו. הביאה רק את הכי יפות. וכל אחד ראה בתוך הדמות של גולדה את עצמו ואת מה שהיא משדרת. ואז כשהגענו לכאן ושמענו אנשים שהם הכירו אותה או שהם חוו מלחמת יום הכיפורים, אז אנחנו פתאום קיבלנו מבט אחר, מבט מורכב יותר. וכשסיפרנו את הסיפורים שלנו, שגולדה היא אישה קודם כל, גולדה היא בישלה במטבח המדיני את כל ההחלטות הכי חשובות, ככה אנחנו רואים אותה, ככה אני רואה אותה. גולדה היא מזכירה את סבתא שלי, אז זה מה שציירתי. הציור שלי נמצא שם. תגידי את השמות שנדע איזה עבודות. זאת נטליה שר, מריה קופרשמיט ואולגה רינה. אני מול שרתי. מול שרתי. עבודה אחרונה. אני לא אשכח את זה. אז אני ממש בחוויה מאוד מיוחדת כרגע. אנחנו כולנו בחוויה מאוד מיוחדת. אנחנו נשמח לשמוע גם את דעתכם על דיוקן של גולדה, של אומן עולה. אני אומנית עולה. יש פה 12 אומנים עולים. אנחנו נשמח לשמוע אתכם. תודה. תודה לכם, באמת היה כיף גם להכיר אתכם אישית וגם לחוויה שעברנו ביחד. מיכל? איפה מיכל? כן, כן. טוב, יש לי הכבוד, כולם עומדים על הרגליים, זה לא קל. אבל בואי לפה, את לא יכולה לבוא. משפט אחד. אני לא יודעת בדיוק מה קורה בקבר, אבל אני בטוחה שגם גולדה גאה בך. תודה, יגאל. מיכל, אין עלייך. אני רוצה ברשותכם להגיד כמה דברים על הסרט. ביום חמישי זכיתי ב... מי אחד ששומעים? וגם אנשים שייכנסו לסרט גם יוכלו לשמוע, חבל. טוב, בסדר. חצי ממה שאמרתם לא שמעו פה מאחור. בסדר. טוב, בסדר. אז תהנו מהתערוכה ואנחנו לפני הסרט באולם נגיד כמה דברים. הגיע גל. איך הגעת? לא פתאום. חשבתי שאתה אלפה שלך. מה שלך? הילדה שלך? לא, זה בקשר לרזת. אני רוצה להיות מאחור, מה נשמע?
עצרה את התערוכה. איך היה יום הולדת 80 בקיבוץ? איזה מספר? בדיוק יש שפה. איזה יופי. מה? זה ממש... זה חיים. כן, באמת. בבקשה להיכנס לאולם, אנחנו רוצים להתחיל. כל המימד אומנות, וגם אצל גרשני, הרב גרשוני, כן. אני נוסעת ביום שישי, ראיתי אותך, גם שאני כרגע לראות שאבא שלך לא מגיע, אנחנו רוצים להתחיל. ידי חלש. אבל ניסיתי בדרך הנה זו גם חברה שלי. אתה ראית את העבודות שלי? כן. יאללה, עוד הם פשוט אין מה חתם שלי. אני רציתי להגיד שהם אומרים וואו, צילום. הנה, линию волос. Вот тут она немножко просто. Все остальное